וואי וואי וואי, מה זה? לא לזרוק, לא לזרוק! אה, בסוף החלטת את זה? לא, אני רק לוקח את זה איתי. בוקר טוב, חברים. שעה כעת, 5:30. היום הגעתי לחוף. וכמובן שהתחדשתי היום בעירון החדש. יש עוד 5,000. קצת ירחות 2.5, 2 פי. כמובן שיש לי עוד רולר אחד בתיק, כי תקלתי בתיק. בכל מקרה, וואו, מה אני רואה פה, יאללה, כן, כן. טוב חברים, זה העולם. טוב, ממש כואב הלב. הופה, הופה, יש, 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 יש פרשוט. תראה לי את הרחון. כן, אין את הרחון יפה. אין את הרחון יפה. אין. נשחרר אותו.
הופה, הופה! הופה! וואו, וואו, איזה חתיכה. הוא בוא תעזור לי, מוקי. יואו! כן! השתחררה פה! לא נורא, לא נורא! איזה פאנטה. אחד, אני משחרר אותך. יפה. כן, חביבי, לך.
הופה, איפה. מה זה? חילות. לא? סרגוס, לא. תרחון, יפה. שגבי אומר לך שתרחונים פה. זה לא תרחון, זה טרולוס. טרולוס, לא משנה. צילמת אותי? כן, ברור. יאללה, תמשיך, תמשיך. תן אותי אותי. אתה רוצה להגיד לי ביום כזה יש קרישים? לא נראה לי זה קריש, זה פלמון נראה לי. לא! קרה! תקרא! מה אתה רוצה? יו! לא אחי, זה נראה לי פלמון. אין לי עובד חטבות, תתן איתו במגע. יאללה. יואו!
זהו, הלך? הלך! אתה מה זה?